לבן ועם טלאי צהוב. זה אני זוכרת אותו מאוד. סינור שחור והדנטל לבן, זה היו התלבושת האחידה? זה התלבושת האחידה של הבית ספר, כן. זה... זה הייתה תלבושת. ב-42 כבר היו הגרמנים, נכנסו הגרמנים לטוניס. לטוניס, נכון. הם פלשו לטוניס בעקבות הפלישה של בעלות הברית. נכון. היו שינויים בחיים שלך בבית ספר? את הרגשת בבית ספר הבדל? כן, בטח שיש. מה היו השינויים בבית הספר? אנחנו היהודים לא היינו מתקרבים לערבים ולא מתערבים עם אחרים. היינו מקבלים, הולכים, מתרחקים מכל ה... חוץ מהחברות יהודיות. אבל לא... גם קודם לא היה לכם איתם קשר, אמרת אבל לא, לא, כילדים כן שיחקנו בבית ספר יחד וזה, אבל ככה היינו מתרחקים. הולכים לבית ספר רק בשביל ללמוד ולחזור, זה הכל לא יותר. ובבית ספר בעצמו הייתה אפליה? מישהו התייחס לתלי הצהוב שלכם? לא, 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 בבית ספר לא. אני לא זוכרת. היית ילדה בת 8, מה את הרגשת ששמו לך טלאי צהוב? אני הרגשתי מצוקה מאוד גדולה, כי ראיתי הלחץ, ההורים בלחץ גדול, וכבר לא חופשי שאני יכולה לצאת חופשי, לשחק אפילו מול הבית. הכל סגור, ההוראות לא יוצאים מהבית. זה ילדים, ראינו כמה ילדים, זה לא פשוט. להחזיק את הילדים בבית. והבית היה נעול עם שרשרת גדולה מאוד, עם מנעול, שאף אחד לא יכול לצאת. אז החיים לא היו קלים, בכלל לא קלים. דיברו בבית על המלחמה? דיברו כל הזמן, כי שמעו גם כן כל הזמן את הרדיו. והיו מאוד קשובים למה שקורה, כן. הגיעו פליטים לצפון אפריקה היו לנו מהמשפחה מתוניס שבאו לפליטים אצלנו. ומה הם סיפרו? את זוכרת? מה הם דיברו? לא, אני לא זוכרת כי... לא... לא זוכרת באמת מה, אבל אני יודעת שהם היו אצלנו מהמשפחה, בני דודים של אבא, שבאו אלינו והתארחו אצלנו כמה ימים. למה הם באו לנאבול? כי בתוניס היו הפגזות. בתוניס, בבירה? בבירה היו הפגזות. ובנאבול לא היו הפגזות. היה במרחק של איזה 5 קילומטר מנאבול. הפגזות, אבל לא בנאבול בעצמה. כשהיו כאלה מין פליטים נגיד בבית, אז הרשו לכם להשתתף בשיחות? אתם ישבתם ליד השולחן שדיברו? דרך כלל הם לא דיברו על יד הילדים. אנחנו תמיד נמנעו מלשתף את הילדים. אני יודעת שכשהייתה סירנה, כי היה באיזה מרחק לא רחוק, היו הפגזות, אז היינו צריכים לצאת למקלט. עשו לא מקלט, אלא זה... מרתף? טרנשי, קראו לזה. תעלה כזה. תעלה. כן, תעלה. אז היינו יוצאים לשם. ומול הבית היה שטח ריק, ועשו את זה. בתוניס זה המקום היחידי בצפון אפריקה שממש חיילים גרמנים נכנסו, האס-אס נכנס לתוניס. אנחנו בבניין שילדינו יהודים, המפקדה של הגסטפו הייתה בבניין השכן? בבניין הזה, לקחו בית של יהודים, בדיוק בבניין על ידינו. מה ראיתם? ראינו אותם כל הזמן. חוץ מזה ש... הם גם הגיעו אלינו הביתה. איך? הם הגיעו אלינו הביתה, היה צריך להיות חג המולד שלהם, ובאו לקחת דברים. לקחו את כל הרזרבות של המזון שהיה לנו, הכל, כולל קופסאות של החלב ושל אחותי. לא השאירו שום דבר.
לקחו את הרדיו, לקחו גיטרה, לקחו כל מה ש... את היית בבית כשהם באו? בזוכר תומות. כי שאחותי הגדולה התחננה, אמרה לו את השיר, כמה קופסאות, זה האוכל של התינוקת. אין לנו מה לתת לה, מה... אמא לא יכולה להניק. הוא דחף אותה, הפיל אותה, אומר לה, תלכי מפה. איך דיברתם איתם? היא דיברה בצרפתית, מה היא יכולה לדבר? איך הם נכנסו? הרי הבית היה נעול עם שרשר, הכניסה הייתה נעולה עם שרשר. הם דופקים בדלת ואומרים, תפתחו. תפתחו. והם הגיעו. הם היו גסים? מאוד גסים. מאוד גסים. היה עוד פעם שאבא שלי בא הביתה, הוא אומר, הם לוקחים... גברים לרדה. גברים. באים. אז אמא שלי אמרה לו, אתה יודע מה, כנס לחדר ותכנס למיטה. אני אראה מה, איך אני אסתדר איתם. אז הם באו, פותחים את הדלתות של החדרים, רוצים להיכנס. אז אמא שלי, החדר של איפה שהיה, סגרה את הטריצים והכל, ואמרה לו, חולה מחלה מאוד מדבקת, מאוד מחלה קשה מאוד. לא לכנס, לא לכנס. אז מה הוא חושב הזה? למזלנו יצא. הם נכנסו עם נשק? תספרי לי איך הם נראו, מה את זוכרת שראית? ענקים, קודם כל נראו לי ענקים, כי אני הייתי קטנה. וגם הם גבוהים ככה, עם מגפיים ככה. שחורות. עד עכשיו זה מצלצל לי באוזן הרע של המגפיים שלהם, של ההליכה שלהם. וחתיכים. בלונדינים יפים. זה מה שאני זוכרת מהם. את, אם אני אגיד לך את השם מויס בורז'ל, זה אומר לך משהו? מויס בורז'ל? בורז'ל. אני מקווה שאני אומר לך... בורז'ל? בורז'ל, לא. ופול גז? פול גז, כן, אני שמעת. את יכולה לספר משהו עליו? לא מכירה אותו אישית, לא יודעת. לא מכירה אישית. הוא היה המנהיג של היהדות בתוניס, כי כש... בתוניס הבירה, אבל לא אצלנו, לא זוכרת. לא, בתוניס הבירה, אבל אני לא יודעת, לא היה... זו הייתה קהילה יהודית כללית, לא דווקא. לא זוכרת. מי ניהל? את באמת הייתי ילדה קטנה, אבל מי ארגן את החיים בקהילה היהודית כשהגרמנים יש לנו... היה משרד של... של הקהילה, תמיד זה היה נציגיות של הקהילה, שהם טיפלו בכל הבעיות שיש, בכל הדברים שצריך, זה הארגון. את המשכת כל הזמן הזה ללכת לבית ספר? אני חושבת שאם אני זוכרת טוב, הייתה תקופה שלא הלכנו. הייתה תקופה שלא הלכנו בכלל. למה לא הלכתם? הפסיקו לכם את הלימודים? או אתם הפסקתם לכם? לא זוכרת, לא זוכרת. להגיד לך את האמת, אני לא זוכרת. מה שאני כן אני זוכרת, שהאחי הגדול, הוא היה צריך להמשיך את הלימודים שלו, והיה דקה של פתא, הוא לא יכול להמשיך לזה. אז הוא לא היה יכול להמשיך את הלימודים, אז חשבו ההורים, מה תעשה, מה תעשה. הוא כבר גדל. אז הוא אמר, אני אלך ללמוד מקצוע. מה ללמוד? הלך ללמוד חיית. בגלל זה שהוא לא היה יכול להמשיך את הלימודים. ללכת ללימודים גבוהים. קטעו לו את הלימודים. היו מחנות מעצר בתוניס, הגרמנים הקימו. את יודעת על המחנות האלה משהו להגיד? אני שמעתי על זה, אבל לא יודעת. הרבה אני לא יודעת. מי שטיפל מטעם הגרמנים בכל הנושא של היהודים זה ראוף. וסיפרו לך, את יודעת עליו משהו לומר? לא. אז החיים שלכם, חוץ מאשר התקופה הזאת שאת הפסקת ללכת לבית ספר, כאילו נמשכו אותו דבר? לא, מה פתאום. לא יכול להיות אותו דבר. כי היה מחסור של מיליון דברים. היה מחסור במזון. היה מחסור בכל, במזון, בביגוד, בכל דבר. היו לכם מגבלות תנועה? אני חושבת שכן. מהבית? אני חושבת שכן. היה שינוי בסטטוס של היהודים? נגיד בצרפת היה תקנון היהודים
והיה אסור להם להיכנס לעבוד בממשל ציבורי, לא יכלו להיות רופאים. אותו דבר, אני חושב שאותו דבר היה. ובתוניס זה רק היה כמה חודשים אחריכם. כן, כן, אני חושב שגם. את החוקים האלה. קודם כל, היהודים מאוד פחדו, ומאוד לא רצו להיבלט. ממש לחכות אז אלינו באותה דירה. אבל... לרחוב אסור היה לכם לצאת. לא. המשפחה לא הרשתה לכם לצאת לרחוב. לא, לא. הם פחדו שאנחנו נהיה בחוץ, שלא יחטפו אותנו, שלא יקרה משהו. כי היו כל מיני שמועות, כל מיני דברים בזמן. אז אבא שלך, למשל, הם לא נגעו בו כי הוא כאילו היה חולה. הוא... כי טוב, לא, אבל הדיר. הוא כן עבד. אז מה קרה אחר? גם לקרה. אבל כל פעם היה יוצא, אז היה חוזר. הם מחפשים לקחת את הפסנתרים. אז הוא אומר, אני אחתוך את החוטים, אני לא אתן להם לקחת. אחר כך הוא אומר לאמא שלי, הם בטח יגיעו. למזלנו, לא הגיעו אלינו. אבל זאת אומרת, כל מיני דברים... שהם... היה חשש. היה חשש. זאת אומרת, כל פעם שיצאו, באו עם סיפור חדש. אבל כשאת אמרת, הם לא באו לקחת אותו, הם לא לקחו אותו כשהם באו לקחת, נגיד, עובדים... באותו יום, באותו יום לא לקחו אותו. לא לקחו אותו. אבל זה לא אומר שהוא לא... אז אחר כך מתי לקחו אותו? אחר כך הוא היה הולך ל... לקחו אותו באיזשהו שלב ל... כי כל היהודים היו רשומים, נכון. כל הגברים היו רשומים, והיו חייבים ללכת. כן, אז הייתה רשימה באמת של כל היהודים והיו חייבים ללכת. כן. אז איך הוא יצא? הוא יצא יום אחד וחזר בסוף השבוע? כן, כן. או כן. יום אחד ובערב הוא חזר? לא, היו הייתה? חוזרים בערב, הם הולכים בבוקר, חוזרים בערב. ובמה כן. הבידו אותם? אמרתי לך, התחילו לבנות את המסחפות. ולא הספיקו לגמור את זה. והוא עבד מאותו זמן שלקחו אותו בפעם הראשונה, הוא עבד עד סוף המלחמה? כן, למעשה זה לא הרבה זמן, לא הרבה זמן. כי לא הספיקו הרבה זמן להיות... הוא קיבל תשלום עבור העבודה שלו? מה? הוא קיבל תשלום עבור העבודה? כן. כסף? לא, לא. מה פתאום? לא שילמו להם. היו צריכים לתת, היהודים היו צריכים לשלם סכומי כסף גדולים מאוד לצבא הגרמני. והיהודים היו צריכים לפרנס את הצבא הגרמני. לא יודעת. את לא יודעת. אני לא יודעת. אולי את המבוגרים ממני יודעים את זה, אבל אני זה אני לא יודעת. אבל... טוב, זה פחות או יותר. אבל אמרתי לך שהם היו אצלנו ולקחו את הדברים, ולקחו את הבית של סבתא שלי מצד אמא שלי. גם כן. החרימו את הבית. החרימו את הבית, היא הייתה אצל דודה אחרת. ואצלנו הם באו ורצו לקחת את הבית, וזה היה השבוע האחרון, לא הספיקו. למזלנו נכנסו בעלות הברית. כן. יש עוד איזה זיכרון שלך? והיה, אני אומרת לך, השופט הערבי, הוא היה מודיע לנו כל מיני דברים. תספרו לנו בבקשה על השופט שציפה, אמרת ש... אז השופט הערבי שמול הבית, הוא היה תמיד מיידע אותנו. אל תצאו, הם עשו ככה וככה, הם נמצאים שם, הם, כל מיני דברים. ואז יום אחד הוא בא, הוא אומר לנו, אל תצאו, שאף אחד לא יצא, כי הבנות הברית מגיעים, וזה הזמן שהם יכולים לעשות משהו. אז לא לצאת מהבית. ובאמת ככה חיכינו שראינו את ה... בבניין של עדינו, ראינו את הגרמנים. שהם יורדים ולוקחים אותם בשבי, ואז כבר לא היה הגרמני הגבוה והמציק. אז ראינו אותם בשורה הם הולכים, ואז יזנו לצאת מהבית, וזה היה באמת שמח.
איך היה שמח? היה שמח, הם נכנסו עם טנקים ועם מסעיות וזה, והם זחקו קופסאות מזון, כל מיני דגלים וסוכריות לילדים. זה היה... ראינו אותם, אלה שהציקו לנו כל הזמן, בשורות. מי זה אלה שהציקו לנו כל הזמן? הגרמנים. שלוקחים אותם בשבי. כן. סוף 42. כן.